אוקיי. שלום. הלו. שלום, אני יכול לדבר עם מתן בבקשה? זה מתן. מתן! אז רגע, אני לא מפתיע אותך, אני שומע את עצמי ברקע. לא. מה שלומכם? בסדר, רק תנמיך את הרדיו, נשמה, ואנחנו מדברים איתך. רק תנמיך את הרדיו. אין בעיה. איי, ניסיתי להתקיל אותו, אבל הוא שומע את הרדיו, אז זה בעיה. רדיו דור, בוקר טוב. בוקר טוב! מתן גלילוב, תקשיב לי. בוקר טוב דורון, בוקר טוב. מה שלומך? בסדר, ברוך השם. רגע, אני עדיין שומע את עצמי, מתן, שמעתי אורה, תנמיך את הרדיו בכלל, זה עושה לי פה רעשים, או שאתה רוצה לדבר איתי מהחדר, או לדבר איתי מאיפה? לא, בסדר. אוקיי, בסדר גמור. מתן גלילוב, תשמע, אני אספר לך משהו. קודם כל, לא הכרתי אותך לפני, אני מתוודה כאן, אבל כשהכרתי אותך, דרך השירים כמובן, אז קודם כל אהבתי, וגיליתי להפתעתי שיש לך הרבה מעריצות, איך תקרא לזה? ברוך השם. בוא תספר לי קצת על עצמך, תן לי כרטיס ביקור ככה ראשוני. נבקש מהמנהל האישי. המנהל האישי, תעזוב אותו רגע בצד, אנחנו נטפל בו עוד מעט. בוא תספר לי עליך. שמע, שעובדים קשה, מביאים מילים ולחן על רמה. רונן מיכאלוב, היוצר הגדול שנשמע עליו בגדול, עובד איתי נונסטופ, שאתה הולך פונה למעבדים טובים, נותן ביצועים מהנשמה. אוקיי. שר לקהל מה שהקהל אוהב, אז אין שום סיבה שלא תצליח. ברוך השם, מופיע, אתמול הייתי במגדל העמק. מגדל העמק? בווייד בר, היום בארצנו בתל אביב. מאיפה? עוברים הפקה בקרוב באשקלון. רגע, בוא. כשאתה מפנה את הלב לקהל, הקהל פונה אליך גם. רגע, מתן, אתה גדול, פשוט זה. בן כמה אתה קודם כל? בוא נתחיל מזה. אני בן 19. בן 19, ומתי התחלת לשיר ככה מקצועי, לא להגיד מאז שאני זוכר את עצמי ככה, מתי התחלת לשיר ככה באמת מקצועי וטוב, אתה יודע, על במה? שמע, אני כל החיים אוהב מוזיקה, שר, חי מוזיקה, נושם מוזיקה, כותב ועושה הכל בקשר למוזיקה. לשיר, מאמין מגיל 12 בערך. אז הרבה זמן, זאת אומרת, יש לך איזה רקורד, למרות גילך צעיר, יש לך רקורד במוזיקה בכלל. כן, ברוך השם. זה לא בא בבום, תקשיב. אי אפשר להיכנס למוזיקה בבום ופתאום להיות זמה. נכון. יש היום הרבה אנשים שרוצים להגיע לרמה הזאת, אני לא משאיר איתו משהו. אבל צריך ניסיון וצריך לעבור הרבה. וצריך לדעת למי לפנות. מה זה? לדעת להתנהל. הבנתי. אני יודע שהיום התחלת, היום, אתה כבר בימים אלו עובד על דיסק חדש שלך, נכון? כן, בעזרת השם. שחר בוטבול, המנהל שלי, רוצה להגיד לו תודה ולנצל את הרגע הזה. דואג לי להכל. שחר, קודם כל, שחר הוא מקסים, באמת מקסים, ואנחנו לא נשבח אותו כי הוא שומע אותנו, אתה מבין? אז שלא יתפוס עלינו זה. כן, שלא יתלה. שלא יצא לנו עכשיו שאנחנו זה. אז בוא תספר לי קצת על הדיסק החדש, מה הולך להיות, איך, מה יהיה, תספר לי ככה, תשתף אותי. כמו שהקהל יודע, שירי נשמה תמיד אני אשיר. נכון. לא יעזוב בחיים. מה זה נשמה? רגע. אבל חייב. מה זה נשמה? מה זה שיר הנשמה? תספר לי. אני לא אוהב לקרוא למוזיקה שאני שר דיכאון. אני קורא לזה שירי נשמה. למה? אתה שר דיכאון? אתה לא שר דיכאון. זה לא דיכאון, בדיוק. אני קורא לזה שירי נשמה. אוקיי. יהיה מכל הסוגים. יהיה קצבי, ים תיכוני, בלדות. אתה יותר מחובר, אבל רגע, אתה יותר מחובר למוזיקה הטורקית, אם אני לא טועה, נכון? נכון. אבל אנחנו מביאים מקורי. אני משתדל מאוד לא לקחת לחנים. משתדל מאוד. מה זה אומר? כאילו מה, אתה לא לוקח שירים מטורקיה לא. אני מנסה להביא חידושים. זה כמו שיגידו לי, תעשה קאבר על שיר. לא, אני רוצה להביא חידושים. מתן, חידושים. אוקיי, זה כבר מתחיל, אתה יודע, זה כבר מתחיל להישמע קצת יותר מקצועי ממה שאני חשבתי.
תודה, תודה. עכשיו אנחנו גם עובדים אצל אבי גוטמן, מעבד בין הגדולים בארץ. מעבד ישיר כתבי שגם רונן מיכאלוב כתב והלחין. אוקיי. מפיקים לו גם קליפ, בעזרת השם, גם לי ולך. מאיר משאלי, הכנר של דודו אהרון, מעבד לי אותו. תשמע. עובדים. יש דברים שגם אני לא יכול בינתיים לשתף. אתה לא יכול לשתף כי מה? כי משתנים דברים, אתה מבין? היום בוחרים, מה שהיה סגור אז יכולתי לשתף. אוקיי. לשיר הכתבי יקראו גורל ומזל. גורל ומזל? גורל או מזל. יש לנו ככה איזה... אוטוטו אנחנו מוציאים אותו. אז תן לנו טעימה קטנה מהשיר הזה לפחות שנדע. לא, זה הפתעה. נו, ביחיה, תן לנו ככה טעימה קטנה. קטנה. זה הפתעה. שחר! אני אזריק את שחר. יש למה לחכות. אני אזריק את שחר לעזרה, אני אומר לך. תשמע, עכשיו אני רואה שעשית כל מיני דואטים, כל מיני כאלה לפני. היוטיוב למשל מוצף עם שירים שלך וצפיות וכו'. תודה לאל. איך אתה מסביר את זה? איך אתה רואה את זה? אני רואה את זה בתור הצלחה. שמתחילים משהו, צריך לסיים אותו. אני שאפתי למשהו, משתדל מאוד מאוד להגיע לא אגיד לך לקיסריה. אני לא... אבל משתדל להגיע לכמה שיותר גבוה, כי אם אני מתחיל משהו, אני רוצה לסיים אותו. למה? וכמו שאמרתי לך, מילים ולחן. אבל רגע, למה? זה קיסריה זה מילה גסה? לא, אני אומר לך כאילו, אני לא אוהב להשוויץ. אוקיי. אבל אני שואף כמה שיותר למעלה. כי אם נכנסתי לזה כבר, אז נכנסתי באהבה ומכל הלב, ועושה כל מה שצריך שהקהל יאהב. ואמרתי לך, אם יש מילים ולחן על רמה, אני מזכיר שוב פעם, רונן מיכאלוב יוצר ענק, שכולם ישמעו עליו בקרוב. אם יש לך מעבד על רמה, ואתה נותן ביצועים מהנשמה, אז אין שום סיבה שלא תעלה. תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו ככה באופן אישי. אני מדבר כאן עם אין ספור אומנים. באמת אין ספור אומנים. מלמעלה ולמטה ובאמצע ואתה מדבר איתי, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אתה מדבר איתי אני לא מרגיש שאני מדבר עם זמר צעיר, אני מרגיש שאני מדבר עם זמר... תודה דורון, תודה. עם הרבה זמן בשוק. מה זה? כאילו, איך אתה עושה את זה? ואת האמת אני אגיד לך, אני רק פתחתי את העיניים, אם לא הייתי משגע אותך. באמת? מה נעשה, חיי לילה. אוקיי. ברוך השם, אני מקווה שבארצנו היום נראה את כולם שם. מתי היית בארצנו? בוא תספר לי עוד הפעם. היום בעזרת השם, ב-1 בלילה. 1 בלילה, ואתמול היית בהופעה, והיום בהופעה. קודם כל, ברוך השם, אני באמת, אתה יודע, לא רוצה לפתוח פה. אני חושב שאתה נמצא בידיים טובות, באמת, ואני... שחר בוטבול, אין מילים. אין מילים, תודה רבה על הכל. רגע, רק שיבינו כל המאזינים, כאילו שאין לי קשר לשחר משפחתי או משהו כזה, כן? כי המשפחה שלי זה אבוטבול, והמשפחה שלו זה בוטבול. בסדר? אין לנו קשר משפחתי, אבל אני אוהב אותו מאוד מאוד.